אני עלי טולט, עובד קבלן בניקיון, יושב ראש ועד עובדים באוניברסיטת תל אביב, ומעוקד בכוח לעובדים. אני אספר על המקרה שלי בתור עובד קבלן, שהוא סיפור של כל עובדי הקבלן. אני עובד 8 שעות ביום עבודה פיזית. הקבלן מקבל עבור העבודה שאני עושה ממזמין השירות 8 שעות. והוא משלם לי עבור 7.5 שעות. אני מפסיד על חצי שעה של הפסקה של האוכל 274 שקלים. ומדי פעם מנסה הקבלן להשתמש בשיטת מצליח. למשל, לפעמים הוא לא משלם לי על נסיעות. כשתפסנו אותו, הוא אומר, שכחתי. לא ראינו בזמן שהוא גם לא שילם ההבראה כחוק. אנחנו לא עובדים זמניים. את האוניברסיטה צריך לנקות כל יום, כל השנה. המרצה, החוקרת והסטודנטים לא יכולים ללמוד ולחקור בלי ניקיון. מדוע שלא נהיה זכאים לשכר לימוד בחינם לילדינו? מדוע לא נוכל להשאיל ספר בחינם או להיכנס לבריכה במחיר כמו יתר העובדים? אז למה כדאי שעובדי קבלן יתאגדו? בגלל התאגדות עובדים היא כוח ונותנת יותר כוח לבקש העסקה ישירה. אנחנו רוצים לעבוד בכבוד, בלי להיות מנוצלים, ולקבל את התנאים כמו כל עובד. לסיכום, העסקה קבלנית היא עסקה בוגענית, כי כל הצדדים מפסידים מזה חוץ מהקבלן. העובד מפסיד, ומזמין השירות משלם יותר. אנחנו, התאגדות עובדי ועובדות הקבלן, בקואליציה ארצית לעסקה ישירה, קוראים לכל המפלגות להכניס למצען המפלגתי, להסכמים קואליציוניים ולתקציב את נושא העסקה הישירה של עובדות ועובדי הקבלן.